טוב, אני הגעתי פה, אני פתאום הלכתי ככה, מצאתי את עצמי פה, במקום הזה. טוב, בואו נלך. לא יודע מה נראה שנייה קורה את הכותל. פה. נסתכל על הקוטב קורה פה? הצפוני. הקוטב טוב, הצפוני. בואו על נלך. האור הזה, לא יודע מה זה. שמיים. מתחילים... מלא, פתאום מלא מופיע וסע מולי מלא. רוח. מה קורה פה? ואז פתאום מה מופיע קורה מולי פה? רוח. מופיע מולי רוח. ואז הכל פשוט הולכים, באים פה חפשים. חפשים עפים. קורנפלקס. יואו, זה היה... אשכרה קורנפלקס. אתם לא מבינים. תפק עוד פתאום תפק. מגיע פה... עכשיו אני... יואו, פתאום לקחתי לקחתי. נינטנדו שהופיע שם, כי... אני רוצה לברח עם זה, למה לא? אבל אני אברח מפה. ואז פתאום נתחיל